טוב, שלום לכולם. אז שמי נועה צדקה, אני מלמדת במחלקה לצילום כבר 20 שנה, אפילו יותר. הייתי סטודנטית גם במחלקה לצילום בשנת 90 עד 95. עשיתי הפסקה באמצע הלימודים, היה לי מאוד קשה ללמוד פה. להיות כאן, לא, אני לא אכנס לזה כרגע, אבל אני ארצה כמה מילים על הוראה קונקרטית, לא היררכית, שמבקשת ומרשה סובייקט. תמיד יש לשמות ארוכים להרצאות שלך. אוקיי, זו הרצאה תהיה ספידית מאוד וקצת נאירוטית, שלמדת, של צלמת, לומדת ומלמדת צילום כבר שנים רבות. אני כתבתי, ניקדתי שבעה בבב החיבור, זה לא צריך, זה לא נכון. אני יודעת שבלשן, סליחה. אבא שלי כועס עליי. אוקיי, עכשיו אני מדבר קצת באופן כללי על ההוראה. זאת אומרת, מאיפה, על הגישה שלי להוראה, ומאיפה אני לוקחת חומרים בהוראה שלי. אז זה גם משפטים של הילדים שלי. זאת אומרת, זה גם מסיטואציית האימהות, ההורות, הטיפול. כל המרחב שאני בו חיה, אני שואלת ולוקחת, אני לקחנית. לדוגמה, רומקה, הבת שלי, אומרת לי כשהייתה בת שבע, אמא, כל מה שאת אומרת מופיע אצלי במוח. והבן שלי אומר לי, אמא, את יודעת מה אני אוהב לעשות עם פצעים? לספר. זה מה שכיף עם פצעים. אם יש שבע, זה יותר כיף, זה פצע יותר. היה לו שבר והוא ממש דיבר על זה, כזה אני זוכרת. עכשיו, יש משהו בהוראה שזה סוג של הופעה. זאת אומרת, אני מדברת עם הבת שלי והיא אומרת שמה שאני אומרת מופיע אצלה. זה כאילו יש איזה מין התגלויות קטנות, חזיונות, משהו. פתאום מקבל איזו הופעה. אני מקווה כשאני מלמדת, אני גם יוצרת את הדבר הזה. וזה מתוך ארווין יהלום, הפסיכולוג, התרפיסט המפורסם מאוד ממתנת התרפיה. הוא מדבר על הסיטואציה הטיפולית, והוא אומר שכאן ועכשיו מוסיף אנרגיה לטיפול, וחשיפה מצד המטפל מביאה לחשיפה מצד המטופל, ואני מאוד מאמינה בזה בהוראה שלי. זאת אומרת, זה שאני נמצאת מולם, זה לא הגמוני, זה לא מלמעלה, זה איתם לגמרי, ואני גם נחשפת ברפלקסיה, בפגיעות לפעמים, בחוסר ידע, עם ידע, בתנועה, וכאן ועכשיו הוא נורא חשוב. זה מתחילת מחקר שעשיתי על דוקטור אולגה שץ, אשתו של בורי שץ, הייתה דוקטור לאמנות ופילוסופיה, התחלתי לעשות עליה עבודת מחקר, והיא מאוד האמינה בחינוך לאמנות, היא דיברה על זה שזה לא לוקסוס בכלל, זה כמו לחם. ללמד אמנות זה עניין בסיסי, כמו לחם. והאמנות היא שפת הנפש, זה משפט שלה. עכשיו, בכל פרקטיקה ובכל דבר שעשיתי, טענו, קבלו, שאני כל הזמן במין אני, גוף ראשון לא נגמר ואף פעם לא נח שכזה. גם גוף וגם אני, ואמרו לי שאומנות זה לא תרפיה. זה משפטים שנאמרו בצורה כזאת או אחרת. מה שאני מנסה להגיד, זה שאני האומנותי שלי, הנועה הצלמת, קשור מאוד לנועה שהיא מלמדת, זה קשור לנועה שהיא חוקרת, זה קשור לנועה אקדמית, וכל השדות האלה, נועה האימא, וכל השדות האלה דרוכים וקשורים אחד בשני. ואני באמת מאמינה שמרחב ההוראה הוא קריטי להוראה, ליצירה שאחר כך קורית, שקורית בתוכו. אי אפשר ליצור מרחב הוראה. מרחב הוראה לא יכול להיות קר, ממוקר, הוא חייב, ואחר כך לצפות שהיצירה תהיה אחרת. זה אחד בתוך השני. עכשיו, זה כשאני מלמדת שיעור צילום, זה סטודנטית צילמה אותי, קוראים עדן דגני. אני מלמדת פה שיעור על דיין ארבו, זה ממרוד אם אתה זוכר, אני משובל טקסטים. זאת אומרת, אני בעצם מלמדת את דיין ארבו דרך הטקסטים שהיא כתבה, דברים שהיא אמרה, וזה שיעור צילום. ופה אני, כשבאתי ללמוד בבצלאל. ועכשיו, אני רציתי ללמוד צילום, כי הרגשתי נורא מצוקה מלדבר. אני מבית שאימא חוקרת ספרות, אבא בלשן, באתי מבית
שהמילה בו הייתה מאורה נורא חשובה, והבריחה שלי הייתה להיות צלמת. ואז אני באה ללמוד צילום בבצלאל, ומה עושים? מדברים. כל הזמן מדברים. מה שאני עושה, אני כותבת במחברת דברים שאומרים כל הזמן. אני כותבת, ועכשיו למדתי לפני בצלאל שנה פילוסופיה באוניברסיטה, אז חלק מהמושגים הכרתי, כמו הנחה טאוטולוגית, אונתולוגית, פה כתוב תודעה של פרגמנט פוסט-מודרניסטי, ופה כתוב בקטן, תשמרי על עצמך. הרגשתי שאני צריכה לשמור על עצמי מכל זה. זה משפטים שאומרים מורים בשיעור צילום, תמיד אמרו לי שאני אישית מדי, אז איך אני לוקחת את האישי לאוניברסלי, את הפרטי לציבורי. ואף פעם לא הבנתי את זה, אני לא רואה חובה דברים בצורה דיכוטומית אף פעם. או שהיו אומרים שהלא מודע מבצבץ, וזה לא טוב. אוקיי, כשהתחלתי ללמד צילום בבצלאל שנה ראשונה, אני כותבת טקסט, תקציר שיעור, בגוף שלישי, כמו שתמיד אני מכירה. כאילו, ובדיוק מה שקיבלתי, אני משכפלת הלאה. הכרות עם טקסטים שנכתבו על ידי צלמים מחזוצי הצילום ועד עכשיו, טקסטים בעלי אופי מניפסטי, לא פמיניסטי, גם תמיד פמיניסטי, לצד התנסחויות אישיות ואינטימית יותר, וכולי, וככה אני מציגה, אני שולחת את זה ליוסי ברגר, הוא היה אז ראש המחלקה, זה היה ממש כמה ימים לפני החתונה שלי, ואני כותבת שאין לי עוד סמלה ונעליים לחתונה, להפקס. אחרי שנה אני באה ליוסי ברגר עם תקציר אחר לגמרי. זאת אומרת, זו הדרך האני הפדגוגי שלי שלאט לאט התחיל להימצא. ואני מתחילה כך. דיין ארבוז לא אהבה לשים דורדורנט. ג'וליה מרגרט קמרון הסריחה מכימיקלים. קלוד קאון צבע את שערותיה לכסף זהב ופסים ורודים. וולס כתב שהוא מאוהב במטיריאל. וורקר אבנס אמר שהוא לא מרגיע נוח יותר במוזיאונים ולא רוצה לראות אקומפליש ארט. אבשלום כתב שהוא חייב להתרכז בעבודה, שהראש שלו מתפוצץ והוא חייב לסדר. דליה אמוץ לא סבלה שקראו לצלמת נוף וביקשה להפוך סתם למשהו. אבל הקורס יהיה לא רכילותי ולא פסיכולוגיסט. אני עכשיו הולכת לשנות ההמשך. אין לי בעיה עם קצת פסיכולוגיסטיות ורכילות בכלל. עכשיו אני אראה לכם פשוט דברים קונקרטיים שאני מראה בשיעור, בשיעורים השונים שאני מלמדת. לדוגמה, במסגרת השיעור איזה סוג טקסט כותב צלם, אז אני מראה פשוט איך הצלמים והצלמות נראו, פיזית. אני יכולה לדבר גם על מכתבים שדיין ארבוז, זאת דיין ארבוז הצלמת עם שתי הילדות של אדון ואימי. זאת אומרת, זה להראות צלם, לא להראות את העבודה הצילומית כנפרדת, כמנותקת ועליה לדבר, להראות את האדם בצורה אנושית. זה סטייכל, אחד מאבות הצילום, פה הוא כבר בגיל 90, הוא הולך עם הכלבה שלו, שהיו לה שלוש רגליים, כי היא נפגעה בתאונה והוא קרא לה טרייקוט. זו סינדי שרמן, זאת אומרת, אני גם מדבר על סינדי שרמן והרי עבודות שלה, דוגמה, אבל אני גם אראה הסלביות שנהייתה בחייה, זה גם חשוב. או אנה ריפקין בריק, הצלמת, שאלה קרי הילדה מלאפלנד, מכירים? אז זאת הצלמת, אנה ריפקין בריק, וזאת אלה קרי. ואתם רואים פה את המצלמת פורמט בינוני של אלה קרי, ובחיים לא ראיתי צלם או צלמת כל כך מאושרים עם המוסד הצילומי שלהם. זה פשוט היה מקסים לראות את הצילום הזה. עוד דליה אמוץ, הצלמת, אבל מה שנורא חשוב, ואני גם מדברת על זה, תראו אם היא מחזיקה פה, קצת קשה מוצץ. לראות, מוצץ. הצלמת מוצץ. עכשיו, גם בשיעור אני מדברת על הסיטואציה הכלכלית שהצלמים נמצאו בה, אני לא, לדוגמה, ואני מראה גם, אני מתוך מסורת, אני לא ממציאה שום דבר בכלל, אני באמת לקחנית. בסדר. אז בוקר אבנס לדוגמה, שהוא שואל סטודנט שהוא רוצה להתקבל לשיעור שלו ביל, הוא שואל אותו, הוא לא שואל אותו מה דעתך על הצילומים של סטיגליץ, מה אתה חושב וכולי, הוא שואל אותו, אתה יודע ממה סטיגליץ התפרנס? זו השאלה של בוקר אבנס, תלמיד שרוצה ללמוד צילום, ופה אני מראה לכם, אני ראיתי את זה פוסט בפייסבוק שחנות, זה משפט של יונה וולך, והיא מדברת על זה
שזה שהיא הכי ענייה או הכי עשירה, זה השער לכל מצב של תודעה. זאת אומרת, הסיטואציה הכלכלית היא קריטית לתודעה של יצירה, היא מאפשרת, בולמת, לא מאפשרת, הכל. בשיעור על יומיומיות ואומנות במסגרת חיים שמצלמה נדבקה אליהם, אז אני יכולה להראות עבודות של הצלמים הכי מפורסמים, כמו רוברט פרנק, הצלם האמריקאי, לצד, תכף תראו, עבודות של סטודנטים גם, שאני במהלך השנים אוספת. זה של רוברט פרנק, פברוארי 4, התעוררתי, הדלקתי טלוויזיה, וזה, לא יודעים אם אתם מזהים, זה ארון נעלי התעמלות של בר רפאלי. זאת אומרת, אני להראות גם את האינפורמציה האינסטגרמית, לא, כן, אחד ליד השני לפעמים, ונדבר על זה. וגם עבודה של סטודנטית שבוגרת המחלקה נוגה גרינברג, שהיא מצלמת את עצמה אחרי שעה של שטיפת כלים. זה בשיעור על יומיומיות ואומנות ואיך היא מופיעה. או עבודה של איסה גרייב, שהוא עשה, סליחה, הוא עשה פוטוגרמה על הטלפון הסלולרי שלו בזמן שאימא שלו מתקשרת. ופה היא חיפשה אותו הרבה, הוא לא ענה. בשיר אהבה לחדר חושך, אני ממש בסיור. אז זה דוגמה, גם פוסט של סטודנט שצילם את הירח בסמארטפון שלו, והוא כתב, כך נראה ירח בעיניים של האייפון. כי אני מאוד מדברת על כך שצילום אנלוגי הוא שונה לגמרי מצילום דיגיטלי. זה לא אותו דבר, וכך נראה ירח בעיניים של האייפון. ודיברתי גם שהיה תזום על סיטואציות הוראה דיגיטלית, מסכית, כל אחד במוסך שלו. ואיך לימדו פעם, זאת אומרת, זה היה השיעור שלי הראשון על, כשהיה סיטואציית הזום, זה שיעור של צלם גרמני, תומאס שמיט, איפה כל הצילומים, כולם רוכנים, נוגעים אחד בשני, אני לא חשבתי שאני אגיע כבר לסיטואציה הזאת. זה שיח גלריה שהיה פה במחלקה. במסגרת הקונקרטיות, אז אני ממש מראה צילום מיקרוסקופי של הליד כסף בזמן שהוא מתפתח. זה הליד כסף שנמצא בתוך האמולסיה שרגישה לאור, ושמגיב לאור קורה איזשהו תהליך, זה בתהליך הפיתוח. וזה לדוגמה חיישן דיגיטלי. זאת אומרת, אני מראה את הדבר, אני לא רק אדבר צילום דיגיטלי שונה מצילום אנלוגי, איך זה פיזית קונקרטית נראה, איך נראה חיישן דיגיטלי, ואיך נראית אמולסיה אנלוגית. מתוך הסטודנטים, מה שהם אומרים לי, איך הם חווים צילום אנלוגי, אז גם את הקשיים של צילום אנלוגי, עוד דקה, את הקשיים של צילום אנלוגי, אז לדוגמה סטודנט אחד אומר, צילמתי, כל הסרטים נשרפו, יצא שקוף, דיגיטלי הולך לי סבבה, הכל מתנהל לי עקום, אני מפחדת לסמוך על פעמים, יש המון חרדה בתהליך האנלוגי, ואז איזו סטודנטית שלי שעכשיו מסיימת רובה, היא פתאום, אני מלמדת אותם גם שבצילום אנלוגי מבקש נורא איזו כרוניקה עצמית. תכתבו בשרוול נגטיב איפה צילמתם, מה צילמתם, זה חשוב. אז רובה עשתה זאת, ואז אני לא מבינה ערבית לצערי, אבל רואים שהיא כתבה פה את אותה מילה. נכון? אתם רואים, זה מופיע. אז שאלתי, רובה, מה כתבת פה? אז היא אמרה לי, דמעות, דמעות, דמעות. בכיתי שיצא לי. ועוד בשיעור על יומיומיות, אז אני מראה טקסט של רוקר אבנס, שהוא אומר שהוא מתעניין בוורנקולרי. וורנקולרי הכי רגיל, מצוי, שכיח, הכי נפוץ, שהוא מתעניין בזה ואפילו מאוהב בזה, אומר. ואז אני מראה אותו רוכן לצלם פח אשפה או מטף כיבוי אש, זה רוקר אבנס. או מרוב אהבה לוורנקולריות, אם הוא מצלם שלט ובניין. עכשיו, כשאני לימדתי צילום, הראו לי את הצילום הזה בנפרד. מה הוא עושה? הוא לוקח את השלט אליו הביתה ותולה אותו בתוך הסלון שלו בבית. ופה בגיל 72 רוכן לצלם חלק על כביש אספלט. זה טקסט לדוגמה של אמילי דיקנסון המשוררת, אני גם מראה את זה בשיעור במסגרת זו. היא שאלה אם השירים שלה נושמים, כאילו תראו כמה רווחים יש בשירים, ובתוך הספר שירים של לילך לחמן ערכה, אז יש מתכון ללחם זנגוויל. ואני עושה לפעמים את הלחם הזה, הוא פה איתי, ואתם יכולים לאכול לחם זנגוויל, מתכון של אמילי דיקנסון,
אז יצא לי לא רע. הרגלים בפגישה, הנה. אז אם אתם רוצים לטעום בהפסקה, מתכון מהמאה ה-18, בשמחה. זה אכיל, הסטודנטים אכלו. תודה. רוב ההתרגשות מהלחם זה מביך. אז ככה, זה טקסט שכתבתי, יצרתי תערוכה לפני כמה שנים שנקרא הצלמת שאכפת לה, זה 10 נשים צלמות, וזה היה הטקסט שסיים. ואני בעצם יכולה להחליף את המילה אמנות בהוראה, ואני אקריא את זה ונסיים. אני כן חושבת שהוראת הצילום והוראה בכלל קשורת ג'נדר, וג'נדר קשור פסיכולוגיה, קשור תודעה, וטוב להוראה שתהיה קשורה, וטוב להוראה שתהיה לפתה ונאחזת באיזה אני המכיל, רואה, סופג, מגיב, מפנים, אוכל, מעכל, מוציא, ואיך אפשר להיות מודל אדרוגיני סטרילי מול עולם? ומדוע להיות מודל אדרוגיני סטרילי מול עולם? אין טובה סטריליות בהוראה. תודה.